בפעם השלישית, תוך שנה וחצי, אמרי הבוקר ראש הממשלה בנימין נתניהו לניירובי שבקניה, לסדרת פגישות עם ראשי מדינות מיבשת אפריקה, ולכבוד השבעת נשיא קניה. שלום לשליחנו שם, שמעון ריקלין. ברגעים האלה סיים ראש ממשלת ישראל נתניהו פגישה מאוד טובה עם נשיא קניה, וזה אחרי קבלת פנים מרהיבה עם אלפי משתתפים ואלפי סועדים ו-11 נשיאים ועשרות נציגים מכל העולם שבאו להשתתף בשמחה של קנייתה, הנשיא שנבחר והיום חגג את הטקס של היבחרותו. בגלל כך הגיע דווקא היום ראש הממשלה לכאן, והוא עושה מה שהוא עושה בעוד מקומות אחרים. הוא מגיע ליום, יומיים, שלושה ומנסה להיפגש עם כמה שיותר מנהיגים. אמרתי מנסה, אבל האמת היא שכולם עומדים בתור כדי להיפגש איתו, כי כולם רוצים עזרה מישראל במים, בחקלאות, בטכנולוגיה, בצבא, בחשמול המדינה. ממש אין ספור נושאים שכולם רוצים להיות בקשר טוב ולקבל את עזרתה של מדינת ישראל. נתניהו קיבל כבוד גדול, גם במקום שהושיבו אותו ליד נשיא קניה, באמצע ממש שולחן הכבוד, וגם בכך שהוא היה היחידי שקיבל את זכות הדיבור. אגב, כך התבזרנו על בשורה טובה, פתיחת שגרירות נוספת ברואנדה, וגם בדיקת האפשרות לקיים קפה תעופה בין שתי המדינות. ואיך אמר לנו גורם בכיר בלשכת ראש הממשלה? עוד היד נטויה. צריך לזכור, אפריקה כולה היא כ-50 ומשהו מדינות מתוך 200 מדינות באום. חשוב מאוד למדינת ישראל לשנות את אופי ההצבעה באום. קבלת הפנים שהייתה פה היום מוכיחה שישראל נמצאת בדרך הנכונה. שמעון ריקלין, ערוץ 20, ניירובי, קניה.